ברוכים הבאים לעוד יום של טירוף, וכמובן חג שמח. אז אחרי שעשינו את הלאפה הכי גדולה בעולם, משולש הפיצה והפסטה, וכמובן איך אפשר לשכוח את שערות הסבתא, אני חושב שהגיע הזמן לעשות משהו קצת יותר חגיגי. היום אנחנו הולכים לנסות, בדגש על לנסות, לעשות את המצה הכי גדולה בעולם. אמרו לי שזה בלתי אפשרי, אבל חבר'ה, שווה לנסות, לא? שימו לייק לסרטון וסאב לערוץ אם אתם עדיין לא מנויים, ותפסיקו להתקמצן על סאבים. תעשו כבר סאב, חבר'ה! עכשיו אפשר להתחיל בטירוף. ברוכים הבאים לעוד יום של טירוף. היום אנחנו הולכים לנסות לשבור את השיא של המצה הכי גדולה בעולם. חיפשתי בגוגל ובדקתי מה השיא של המצה הכי גדולה, והמצה הכי גדולה הורכבה מ-75 קילו בצק. היא הייתה על 2 מטר רוחב ו-7 אורך. היום אנחנו הולכים לעשות את זה עם 100 קילו, והאורך והרוחב שלנו זה 8 על 2.40. ובלי קשר למצה הכי גדולה, אנחנו הולכים לעשות פה מלא שטויות ומלא צחוקים פשוט מטורפים, אז חברים, שווה לכם להישאר. ועוד משהו חברים, אתם יודעים שאני משקיע בבלוגים את הנשמה, אז חברים, זה חשוב לי מאוד שתשימו סאב לערוץ. אם אתם מהטלוויזיה, שימו עדיין סאב. אפשר לעשות סאב גם מהטלוויזיה דרך השלט, אז חברים, תעשו סאב, זה חשוב לי מאוד, ברמה פשוט לא נורמלית. ועכשיו בואו נתחיל בטירוף. שלב ראשון, הכנת הבצק, אבל אנחנו הולכים לעשות את זה הכי מהיר ש... מוכנים? 3, 2, 1, התחלנו! המוח שלה לא אפוי בכלל. זה לא בצק אפילו. וכן, צריך... זה לא! צריך ללוש! לא לשתי עדיין! ללושי, נו, אבל ללושי. את לא לשה, צריכה לעשות לש, לש, לש. תעיף את זה. זהו, לש! לא מספיק לולש, ניסיתי להפות את הבצק, כי המוח שלה לא אפוי. טוב, אז עשינו הפסקה קטנה מללוש את הבצק והחלטתי לעשות אתגר. האתגר הולך להיות כזה, אנחנו הולכים לעשות את המצה שהתחפשה. אנחנו הולכים לקחת מצות ולשים עליהם את הדברים הכי מגעילים בעולם, וכמובן שאתם צריכים לאכול את זה מן הסתם. איזה כיף, בואו איתי. טוב חברים, אז המצה הראשונה זה מצה עם פילה אנשובי. אני לא יכול להסביר לכם אפילו כמה זה מסריח. יכול לעמוד רחוק? אני לא יכול להסביר לכם כמה זה מסריח. זה כל כך מסריח, אתם לא מבינים אפילו כמה. מצה השנייה שלנו, שימורי פרוסות דג. איך לא, אני מתייאש, זה מספיק לדעתי. מספיק. איך דוד. The next one, רוטב דגים. טוב, הבא בתור. Another one. ממרח פלפל צ'ומה. זה הדבר הכי חריגי מלא. אני באלף שהם יצטרכו לאכול את זה אחרי זה. תגזים, אל תגזים, אתה תהרוג מישהו. טוב, הבא בתור. חרדל כבוש. זה הדבר הכי מגעיל בכל העולם. הבא בתור. קציצות בסגנון גפילטה פיש עם דגים. טוב חברים, עשיתי פה עוד פינוק אחד עם שוקולד פיקס. טוב, עכשיו אנחנו בעצם מכסים הכל כדי שהם לא יראו כלום. זה כל כך מגעיל, אתם לא מבינים אפילו. המטרה זה בעצם לרוץ ולבחור צלחת. עכשיו אני עשיתי ערבוב, אין לי מושג אני בעצמי מה יהיה לכל אחד. אני גם משתתף, המטרה זה לרוץ ולבחור צלחת. דוד, תזניק אותנו. 3, 4 ו... זה שלי! אתם לא נורמלים. נפתוח בעוד 3, 2, 1. יש! מה זה? יש! קיבלתי שוקולד! מה זה, נוזלת? מה זה? קיבלתי משהו נוזלי, מה זה? זה הקיצה, זה מצה רגילה. טוב, זה דגים. וואו! שיט! אני לא יודע מה יש בו, אבל זה...
נוזלי, ויש איזה ריח של דג או מסריח. אני חושבת שזה דג, אבל זה נראה עוד איכשהו בסדר. אני חושבת שאני אצליח לאכול את זה. זה הדבר הכי מסריח שיש, זה אנשובי? כן. אני הולכת להקיב בדוק. תראו, לפי הריח זה פלפל וצ'ומה. זה אוכל של טריפוליטאים, גדלתי בבית טריפוליטאי, זה נראה לי אלי קליל, אבל יש פה מלא. פינקתי. ואני קיבלתי שוקולד, חברים. אני קיבלתי שוקולד, אני אתחיל לאכול. בתיאבון לי. יאללה, בתיאבון, חברים. ניקול תאהב את זה. תביא לי תומש שלך. ניקול תאהב את זה. תביא לי תומש. מי זה מסיים ראשון מקבל 1,000 שקל. איזה מגיל! מה? אוי, איך! בוא להמשיך, אני לא יכול, תעצור אותי, דין, אני לא יכול. ארתור! תפסיקו אותי בידיים. איזה רמה, איזה רמה. תפסיקו אותי בידיים. מי זה אחרון? וגם אני. לא, אם את לא הולכת לאכול, אל תאכלי, אני מסתכלת על זה. גם אני. תביא לי תום. וואי, אימא, זה כל כך מסריח. ניפיס! אני פותח את זה לפרצוף. רגע. תביא לי תום. יא יוקד הים, מים. אוהב, אני סימבה. די, למה? זה כיף. אוי, די. וואי. יואו, הריח של השוקולד עם החריף והאנשובי. טוב, אז שכחתי להגיד את זה בהתחלה, אבל מי שלא מצליח, חוטף קצפת. איך עושה את ההקדמות האלה, נוגע? וואו. לא מאמין. אמרתי לך לא להתעסק איתי! די! לא להתעסק איתי! אני צריכה מקלחת! חלאס! היא לא להתחיל איתי! היא לא לומדת! די! היא לא מבינה! 2 hours later. זה כל כך כבד! מושלם, תתחיל הילר, עדל אותו, גילה, תן לו בוקסי, קבל, קבל. הופה! מה, זה די קשוח. מזכיר לי את הפיצה, אבל לא כשל הפיצה. וואי, זה מזכיר לי את הלאפה, אמא. אהבת את השיטה, דוד? וואלה, כן. גילה, את מרביץ. טוב, חבר'ה, מצאנו מדוזי. טוב חברים, לפיסת הבצק כזו אנחנו קוראים מדוזי. זה מדוזי ועוד מעט זה יהפוך להיות ריבוזי. מצה זוזי. פה זה כמו פיצה, דינה. כן, פיצה, תן באוויר. הופה! הופה! טוב! מה יש לכם? אני הייתי פיצראי. נבוא, נדבר עם ניקול. אוקיי, גילן. וואלה, נהיה לי פה חור. ירדתי משם מבצק של אין לי מושג מי. אז באת לסגור פה? סוגר. שלק, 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 שלק. מה? אני עובד קשה, אה? אתה בפנסיה, אתה. אני פרייר, למדתי מכל הוולוגים מה צריך לעשות. תהיה מפקח גדול. יפה מאוד, ניקול. יפה, כל הכבוד. יפה, יפה, גלעד. אתה עושה עבודה מצוינת. בוא נהרדו. נועה, את לא עושה עבודה טובה. דילן, אל תביא אותה יותר לוולוגים. אתם רואים מה שיש לי ביום? ארתור אמר, זה כיף, איזה יופי, אתם עובדים, וזה, הכל. טוב על זה. יואו! איך עשיתי את זה? נותר! וואו! אני לא מאמין. בוא נה, זה עזר כזה. מה, אני חייב לראות את זה. יואו! זה כמו הסרט הזה שהוא עושה ככה? פעם ראשונה שאני מפספס פייה של קצפת. וואו! אני בשוק. חייב להגיד. תודה רבה. תודה חברים יקרים. אני הייתי אני. לא עובד. טוב חברים. ארתור בא עם אנרגיה. אני עשיתי הכל. תקשיבו, אני לא צוחק, זה התחיל להיות קשה ברמות. מתחיל לכאוב לי הידיים. אנחנו כבר הרבה זמן ככה. אבל
חייבים לסיים. טוב, אז בזמן שהגנג עושים טאצ'ים אחרונים ובעצם מכסים את כל החורים שיש ואת הפינות, ככה מעגלים פינות, מרבעים פינות, סליחה, לא מעגלים, הם בעצם לוקחים את הכל לפינה ככה, שזה יהיה ככה, פינה מושלמת. אז בינתיים אני עושה חורים כדי שזה בעצם יהיה מצה איכותית כזו טובה, שהאוויר בעצם יוכל לצאת כשהיא נשרפת ושזה ייראה כמו מצה מקצועית. יופי ארתור, הם לא זה מסוגלים לחורים שלי, חורים שאי אפשר לחסות. גם ככה זה יפור בסוף למצה, לא? חברים, אז סיימנו לחורר את כל המצה שלנו והגיע הזמן לחלק האהוב עליי. הולכים לשרוף הכל! חשוב לי מאוד לציין שאנחנו עושים את הפעולות האלה תחת אנשי מקצוע, אז חבר'ה, אל תנסו את זה בבית. Don't call me a money pocket, engine get to rocket. It sound like a thunder rocket, yeah. I still love my baby even when it's toxic. Crazy like she Benny, but no she don't shade a knock. No, Russell Wilson way I can learn, stay in the truck. טוב חברים, אני חייב לציין שאני מאוד מתרגש כי אנחנו ממש בשלבי סיום ואנחנו כבר מתים, מותשים, אין לי כוח, אני עייף, היה חם, עכשיו כבר מתחיל לרדת השמש ונהיה יותר נעים. התחלתי לשים ג'קט כי קר, התחיל להיות כזה בין קר לחם, אבל אנחנו בסדר, ואנחנו עכשיו עושים את הטאצ'ים האחרונים ואז עוברים לשכבת שוקולד. 2 hours later. טוב, אז סיימנו להכין את המצה המאוד מצתית שלנו, מלשון מצה, ועכשיו הגיע הזמן לחלק שאני אוהב, החלק המתוק. שוקולד? שוקולד? מישהו אמר שוקולד? אתה אמרת שוקולד? I wake up, flex, thumb down, not check, no shit, tell him run it up, no sleep, no rest, might crash, might wreck, but first I stretch, tell him run it up. I wake up, flex, thumb down, not check, no drip, this, tell him run it up. טוב, אז נכנסנו לבעיה קלה, ממש קלה, לא הבאנו מספיק שוקולד ואנחנו עכשיו ממיסים אותו כדי שהוא יוכל להתפרס על כל המצה. אנחנו באמת מנסים, יש מקומות שאנחנו לא מגיעים אליהם עם השוקולד אבל אנחנו משתדלים. ארתור עם הלאביור שם, פשוט לא חשבנו שזה יהיה כזה גדול ואשכרה נצליח, אבל הצלחנו. ועכשיו חסר לנו שוקולד. ועכשיו חסר לנו שוקולד, בדיוק. הבאנו 40 קילו שוקולד, וזה לא מספיק. אנחנו צריכים עוד, אבל אין לנו עוד. כבר חושך, כל החנויות סגורות. אין לנו דרך לשכפל את השוקולד. אז אנחנו בעצם ממיסים אותו וגורמים לו להיות על הכל. טוב חבר'ה, הגיע הזמן למדוד. טוב חבר'ה, 2.53 מטרים. סנטימטרים, סליחה, התחל. נגמר לנו המטר. נגמר לנו המטר חברים. זה 5 מטר. ניקול אפרת, יופי. בואי לפה. תתפסו פה. שלוש ארבעים וחמש ועוד 5 8.35 על 2.53 חברים, אני חושב שזה סבירת. חברים, אז אנחנו הצלחנו לשבור את השיא. יואו. עדיין אני רץ.
חבר'ה, שברנו סי ישראלי! עולמי, עולמי, עולמי! זה היה הוולוג של המצע הכי גדולה בעולם. אני רוצה שעכשיו, ברגע זה, תלכו לתגובות ותרשמו לי איזה מאכל לעשות אותו בגודל מטורף! כמובן, אל תשכחו לשים סאב, לייק, פעמון ותגובה. שימו! מאוד חשוב לי החלק של הסאב, חברים. מאוד חשוב לי, אני יודע שרובכם צופים מהטלוויזיה. אז לכו מהטלוויזיה, ככה עם השלט תעשו פי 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 ושימו סאב. וכמובן, אם תאהבו את זה, או תשנאו את זה, איך שתעשו את זה, התוכן הכי מסוגע ביוטיוב ישראל. יאללה חברים, נתראה בטירוף הבא. עד יאללה לא נמאס לך מהשוקולד? מה?